שלום חברים, עכשיו אני הולך לפתוח מתנות חינם. בוא נבדוק. אני לא מאמין שיש היום אולטרה תיבת הגביעים, זה הזמן לפתוח. נבדוק מה יש לי בזה. אוקיי. סקין של טרה. אני משחק. אוקיי, עדיין כלום לא יכול. מה זה? לא חושב. אוקיי, פייפר קופידון. יו, מה יצא לי? ותשחק עם הדמות הזאת, טוב? שהיא יכולה לעוף עם הזה. טוב, ביי חברים.